בקיצור, אסף אמר שהוא פוגש חברים הערב, ולא היה לי כוח לצאת. אז אמרתי ממילא אין מה לראות בטלוויזיה. שמתי את הנעליים ויצאתי. אני מגיע לבר, לא הכרתי אף אחד. הסתכלתי עליה, היא הסתכלה עליי. אני הסתכלתי עליה, היא מסתכלת עליי. Something to drink? בחורה. הבנתי שהיא לא מבינה אותי. אז סימנתי לה. לאנחתי. רציתי להציע לה. ידעתי שאסור לי לפספס את ההזדמנות הזאת. סוף, פתיח. חזרתי הביתה, חשבתי עליה. ישבתי על הספה, חשבתי עליה. פצצתי שיניים, חשבתי עליה. הלכתי לישון, חשבתי עליה. אני חייב לפגוש אותה שוב. איך לדבר איתה? אולי אבקש מאסף. ממשיכים אצלי או אצלך? הוא קונטיניו. שמוע? או שטוע? רעיון גרוע. קונטינואר? שז? רעיון גרוע. אני למד צרפתית. חיפשתי שיעורים לצרפתית ומצאתי שאפשר להירשם במכון הצרפתי. התקשרתי? כן, נשאר רק מקום אחד, אבל צריך להירשם עד 9. הסתכלתי לשעון, היה כבר 8:45. שמתי נעליים ונסעתי למכון הצרפתי. עליתי קומה ופניתי שמאלה. באתי להירשם לשיעורים בצרפתית. בקשר. נרשמתי עוד צעד אחד למונשרי. ואז יום אחד כשיצאתי מהמכון... כמו סבא? טרביין, טרביין, אתואה. ציבר לפרנסה? Oui, j'ai étudié le français à l'institut. היא צחקה, אני הסתכלתי עליה, היא הסתכלה עליי. בקיצור, למדתי צרפתית במכון הצרפתי בישראל. Continue chez moi ou chez toi?